בגלל שהוא גבוה מעל הים כבר, הוא לא עמוק. הוא מגיע לך בחוף. אכן? אז הלילה הם יוצאים. אבל מה להפליק ריק, לא? או יותר להפליק מלא? מלא יוצאים. ותחקו יפה.
מה עכשיו אתם שמים? שלב אותי, תרגיש בבית. מה אתה עושה ככה? מה אתה עושה לי מחלת יב? מה אתה עושה לי ככה? אתה לחשוב שתראו לי משהו. לא, תאמין לי. יציב קוסטלה. אי אפשר להחזיק אותו. אמרתי לך תודה. עשירי ביוני 1991 והשעה עכשיו 7:30 אנחנו מפליגים על גבי פינת פיאסטה לכבוד יום הולדתו של שמואל. כן, הרבה פעמים. שוב פעם עם המקהלה הגדולה? יש להם כנראה את ההתכנסות הזאת לפי... שאת מוקלטת בסרט? בלילה לא? למה? מקווה שלא יפרד מפה אחר כך פתאום. ואתה על הברזל. הברזל. וקצלת לה, טוב? יש חוק, איש בים. מפרקים איש בים. כן? צריכים להגיע לך. Thank you.
יודע איך הוא מוצף במים, הגיעו את הנשמות, היה עובדת. דמי לא רצתה לקחת יום שני, קצת יוצאים את זה היום. אני רוצה לעבוד את החברים שלי.